פסוק מתחיל בשמות. ואלה שמות בני ישראל, הבאים מצרימה את יעקב, איש וביתו באו. אולי אפשר כאן לרמוז שלושה דברים. דבר ראשון, ואלה שמות בני ישראל. מה זה בני ישראל? רבותיי, אדם צריך לדבר אחד, לא להתבייש בזהות שלו. מי אתה? אני, קוראים לי אברהם, אנשי אברהם, אינו, יצחק יעקב. כשאדם בא עם שמות של עבר שלו, יש לו כוח לעתיד. אלה שמות בני ישראל. קודם כל, תדע שהשם שלך לא ישתנה. היום מנסים לחכות שמות של כל מיני אומות מסביב. מה קוראים לך? ג'ורג'. לא יודע. הבן שלך, מה קוראים לאבא? אברהם או יצחק. שמות בני ישראל. דבר ראשון, הגמרא אומרת במדרש, למה ישראל נגלו ממצרים? אחד הדברים שלא שינו את שמם, את השם שלהם. לא שינו את השם. שם זה מהות. שם זה מראה עולם. שם זה זהות. אגב, אם נסתכל ונראה, אברהם, יצחק ויעקב, האותיות שלהם 13 אותיות. אחד, גימטריה 13 בדיוק. אברהם 5 אותיות, יצחק 4 אותיות, יעקב 13. גם האימהות, שרה 3 אותיות, רבקה 4, רחל 3, לאה 3, גם 13, יחד 26. רואים ששמות ואותיות של אבותינו זה לא דבר שמה בכך. ואלה שמות בני ישראל. מי אתה? מי השם שלך? לא שינו את שמם, לא שינו לשונם, לא שינו לבושם. זה סוד הגאולה. לא שינו את הלשון שלהם. לשון עברית, נקרא לשון הקודש. למה עברית? אברהם נקרא אברהם העברי. למה עברי? למה נקרא מדינה עברית? אברהם נקרא עברי על שם דבר אחד. הראשון בעולם שהתחיל יחיד, לבד בעצמו, להחדיר את האמונה בקדוש ברוך הוא. כולם בעבר אחד. כולם, כל העולם בעבר, והוא בעבר השני. אברהם העברי. אני מדבר עברית. לומר שאני שייך לצד אחד שלא נגרר אחרי הרבים. יש לי דרך, יש לי כיוון, יש לי אופי. אדם אין לו עמוד השדרה, הוא לא אדם, גוף מתנדנד. אתה אומר שלום, תגיד. מה זה להגיד ביי או היי? לא יודע. לא יודע. הקדוש ברוך הוא נקרא שמו שלום. ויקרא שמו שלום. דבר, תדבר בלשון, יודעים מי אתה. שומעים אותך מדבר בלשון אחרת. זה כתוב. ואלה שמות בני ישראל. דבר ראשון, שמות בני ישראל. הוא מאוד מעניין, אם מסתכל טוב ונתבונן בדברים האלה, כמה אנחנו צריכים להבין. שמות ראשי תיבות, יש פסוק שאומר, מוצא שפתיך שמור ועשית. מה שאתה מוציא מהפה, אתה אומר דבר, תקיים אותו. הפה שלך זה לא דבר שהוא פשוט. הפה זה קודש, זה אחריות. מוצא שפתיך, מה שאתה אומר, שמור ועשית. שמות ראשי תיבות, מם, זה מוצא, שין, שפתיך, שין, שמור ועשית. מם, מוצא, שין, שפתיך, וב, שמור ועשית, רבותיי. תמיד צריך להבין דבר אחד. להבין נקודה שהפה של האדם זה המקשר בינך לקדוש ברוך הוא. את יעקב. מה זה את יעקב? רבותיי, אדם תמיד צריך להשריש לבנים שלו. האבא צריך לומר לבנים, מי אבותינו, מי העבר שלנו, שהבן
יהיה קשור לאבא שלו. כשתספר לאבא, איך כתוב? על אברהם אבינו. כי ידעתיו, אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו. המעלה של אברהם שמספר לבנים, מי זה הקדוש ברוך הוא? אל תעשה נתק בין העבר לבין העתיד. מאוד מעניין. מאוד מעניין. יש גמרא. גמרא מספרת, כשיוסף הצדיק היה במצרים ועבר ניסיונות. עבר ניסיונות קשים מאוד, קשים ומרים. יש פוטיפר שניסתה להכשיל אותו וכו' וכו'. כתוב בגמרא. כשיעקב בא לחדר שלה, יוסף בא לחדר של אשת פוטיפר, נכנס אליה. כתוב בחלון, הוא ראה דמות של אבא יעקב. אמר לו, אביו, בני! כך אמר לו, בני, דע לך. כל האחים שלך, ראובן, שמעון, לוי, יהיו קשורים ליעקב, יצחק ואברהם. אם אתה תיכשל בעבירה פעם אחת, פעם אחת נכשלת, תהיה קשור למי? לישמעאל ועשיו. ראה דמות דיוקנו של אביו בחלון, איך שראה את זה כתוב, פסוק בתורה, וינוס ויצא החוצה. מה זה ויצא ראשי תיבות? וייר יוסף צורת אביו. שולחן שבת זה הזדמנות אדירה להחדיר לילדים ולספר ולהגיד להם. ילד קולט, ילד לא רק שקולט, הוא ממתין ומחכה מהאבא לשמוע. פעם לפני כ-20 שנה דיברנו באיזה אחד הכנסים הגדולים, היה עשו כנס בית סומך. מה זה בית סומך? היה בעירק אחד מגדולי הרבנים, רבו של הרב בן איש חי, קול רבי עבדאללה סומך, היה גדול הרבנים בבבל, גדול הרבנים, רבו של הרב בן איש חי, עד כדי כך גדול הרבנים היה, ראש רבני בבל היה מפורסם, יש ספרים, זבחי צדק חיבר, אדיר היה, אדיר. עשינו כנס כל בית סומך בארץ, מי שבית סומך במחשב, עשו כנס גדול, באו ברמת גן, מקום גדול היה, ובאו אנשים כמעט מרוב המקומות בארץ, וכולם יגעו שם כמו סומך נופלים. דוקטורים, אנשי מדע, אנשי רפואה. ודיברנו בהרחבה, בהרחבה, מי היה הרב הזה? הגדלות שלו, הידיעות שלו, בהרחבה דיברנו. בגמר הכנס, זה היה כבר אולי שעשר בלילה היה, הייתי אמור לנסוע לתל אביב. מרמת גן תל אביב. פנה לבחור צעיר, בן 22. אומר לי, אני יכול אותך לקחת למקום שאתה רוצה? יש לי רכב. טוב, בסדר, אני רואה שיש לו סיבה אחרת, לא רק ללוות אותי כטרמפ, לא חזר לי למקומות אחרים. הסכמתי. אחרי זה רב שלו, הוא יחו ואבא שלו. נוסעים. אומר לי, תראה, פעם ראשונה ששמעת על המשפחה שלנו, פעם ראשונה, פעם ראשונה. אומר לאבא שלו לפניי, אבא, למה לא סיפרת לי אף פעם מי היה אבא שלנו, מי השורש שלנו? לא ידעתי, לא שמעתי ממך אף פעם. והוא נורא כעס על האבא, למה לא אמר לו את זה? והיום, בגלל שהוא שמע מה זה נקרא בית סומך, היום הוא, אני אומר לכם, החליט לעשות מחקר על זה, מחקר שורשים, הוא חזר לשורשים שלו. פסוק אומר, תנאי ראשון לגלות מצרים, ואלה שמות הבאים מצרים, את יעקב, תבוא עם האבא ביחד, את יעקב. אל תתבייש באבא, אל תתבייש. הציפור מאוד מרגש. באחד הקיבוצים בארץ, בצפון, קיבוץ שהיה מחנך את עצמו ואת כל האווירה מסביב לדברים הרגילים בקיבוץ. זאת אומרת, תעבוד, תגיע לכל, הכל. ביהדות זה מאחורינו. משפחה עם שתי ילדים. הבן סיים בית ספר, סיים תיכון, נכנס לצבא, ושם זה רק הראשונים, הראשונים בקרב, אנשי סיירת, בחור קיבוצי,
גמר צבא, המשיך קצונה בצבא. הוא יצא עם אחת ה... באו בקיבוץ הלחמים, באים בקיץ מחוץ לארץ לעזור פה בכתיף בארץ. היו באות פה בנות מחוץ לארץ. מתנדבות. אולי מתנדפות אפשר להגיד. אז הוא הכיר את אחת ה... המתנדבות, כן, כמו שאמרנו. ויצא איתה, לא רגיל. יצא איתה ונפגש תקופה לא קצרה. יום אחד מגיע לאבא שלו, אותו קצין. אמר לו, אבא, אם אבא זה טוב להגיד אבא, אני רוצה לבשר לך עוד תקופה קצרה, חודש וחצי, אנחנו מתחתנים. מי זה אנחנו? הוא שואל. מי זה אנחנו? אמר לו, אני והיא. מי זאתי? אותה אחת שבאה לפה תמיד. היא באה הרי מהולנד, אז היא פה נמצאת. אמר לו, היא, אבל היא גויה. היא לא יהודיה. היא גויה. הקיבוציק אומר לו, לבן שלו, אבא, מה אתה מדבר? אז מה ההבדל בין גויה ללא גויה? אתה מדבר על הבדל? שבת, אין הבדל. כיפור, אוכלים. פסח, לא שומרים. מה אתה אומר לי? וככה אבא מתרגש בדמעות, פתאום אכפת לו. אבא, מה אתה עושה בשביל יהדות? אבא רואה שהבן צודק, תמתין, בוא איתי, בוא איתי לזה מקום. לוקחת לו לחדר, האבא, את הבן שלו. וכולו מרוגש. הבן בא אחריו, קצין בצבא, לא מפחד מפעולות, כן. הוא נכנס לחדר אבא, פותח את הארון. יש לו מגירה פנימית ככה, בפנים. מוציא איזו חבילה מתוך הארון, בפנים, מוציא את האבא, כולו מרוגש. ורועד. נתן את החבילה. מוציא איזה ארנק. תשמע, בני היקר, תשמע, תסתכל. רוצה לראות לך משהו, חשוב ויקר. מוציא ארנק ישן או שם, פותח אותו. יש שם תמונה, יהודי עם זקן וכובע. הוא אומר לו, זה אבא שלי. הוא סבא שלך. הוא נהרג בשואה, הרגו אותו, שהיה יהודי. ואתה, הנכד, רוצה לקחת גויה. הקצין הזה, ככה הסתכל. קח את הארנק, תן לי אותו, שם בכיס, והלך. הוא אומר, עבר עליי ימים קשים מאוד. הסתכלתי בתמונה, פעם ראשונה, אני בן 26-7 כבר. פעם, נתקלתי פעם ראשונה, איך נראה סבא שלי. בשואה לא אמרו לי. זה סבא שלי. אומר, העיניים דיברו אליי. אמרתי, לא עשה לו את זה. קודם כל, אותה אחת, שהררת לגמרי ממני, אין, ביור, עשיתי ביור חמץ. והייתי לחקור על יהדות. חודשיים לא בא לבית, וחקר על יהדות ועל שורשים, והתחיל, חזר לעצמו, חזר ליהדות, מגיע עוד פעם לקיבוץ. אבא יושב על הטרקטור, אבא הגעתי, תרד. שים לחדר, אומר לו, מה איתה? אומר לו, תעזוב מה איתה, אומר לו הבן. אבל מה איתך? אומר לו. מה קרה? מוציא את הקומטה, תסתכל כיפה על הראש שלי, אומר לו. כיפה קטנה הייתה. אמר לו, אבא, למה לא אמרת לי מי אבא שלך? התביישת בו. שם אותו בארון בפנים. למה בארון בפנים? אם לך אין כוח מול האמא שלי, כך אמר לו, ידע שאמא שלו כנראה הייתה בעייתית. אני, יש לי כוח להתמודד, להמשיך. תשרשרת, אל תקרע. תן לי אפשרות להתחבר בחזרה. ואני אחזור לו כמו סבא שלי. או תראה אותי. איך הוא נראה? הוא יתפאר בי. זה הוא השתכל והתחיל לפקוט הסבא. רבותיי, את יעקב, אל תבוא לבד. ספר לבנים שורשים. תאמר להם, מי אתם? בן יודע עץ עם שורשים, הוא, יש לו כוח להחזיק מעמד בכל הרוחות שנושבות בעולם. אנחנו לא יתומים, חשלום. לא יתומים, למה? יש לנו משפחות. יש לנו מסירות נפש. זה תנאי שני. אולי לכניסה למצרים. איש וביתו באו. מה זה איש וביתו? מי זה ביתו? רבותיי, ביתו זו אשתו. מה הוא אומרת? בית, בית יעקב. בית זו האישה. אתה בא לגלות, אתה בא לכל מקום. קודם כל, תיתן את הדעה. תן את היחס. בשלום בית בינך לבין האישה. אם אשתך
לא מרגישה כמוך ביחד. שתף אותה, תסביר לה, תראה לה שהיא חלק בלתי נפרד ממך. שלום בית זה סוד וסוד להצלחה לכל דבר. אלו התנאים שבאו ישראל למצרים. הוא מאוד מעניין, אם מסתכל טוב, רבותיי, את יעקב איש וביתו, את נגמר באות תף, אות אחרונה, את יעקב, אות אחרונה היא בית, איש, אחרונה היא שין, סופת אבות שבת, את יעקב איש, אותיות שבת סופת אבות, שמירת שבת, זו ערובה הגדולה ביותר לנצחיות עם ישראל. 40 שנה במדבר ירד מן כל יום משמיים. ירד כל יום מן, ככה אכלו את האוכל שלהם. יום שישי ירד לחם משנה, מנה כפולה, כי בשבת לא ירד. גם בשמיים שופטים בשבת. למה עושים לחם משנה שתי חלות על שבת? בוצעים על שתי חלות? זכר שירד להם לחם משנה כפול. זה כתוב. את יעקב איש, סובד עבוד שבת. עוד דבר שאותנו מפריד בינינו ובינות העולם. איך כתוב? הבאים מצרימה. נשים לב טוב. הבאים, מתחיל בה, נגמר במם. הבאים. מצרימה, מתחיל מם, נגמר בה. רבותיי, סופי, אם נסתכל טוב ונראה טוב, בני ישראל הבאים מצרימה, אם נתבונן ונסתכל טוב, סופי תיבות מילה. לומר, עדי ברית מילה, שבני ישראל שמרו את עצמם, בני ישראל הבאים מצרים, בני נגמר ביוד, ישראל בלמד, הבאים מה, מצרים מה, היי, סופת עוד מילה. ברית מילה, זה דבר שמפריד אותנו לבין העמים. אז כנראה כאן שזה קצת הרמזים הראשונים, לומר פרשת, הכניסה לספר שמות, לגלות. ונראה הלאה. כתוב פסוק בתורה. ירדו למצרים, והם עוד עושה בכל אחד וכל הדור ההוא. ובני ישראל פרו וישרצו, וירבו ויעצמו במאוד מאוד, ותמלא הארץ אותם. התמלאו יהודים במצרים. מה קרה אחרי זה מיד? מיד, שימו לב טוב. פה מתחילה שנאת עולם לעם עולם. ויקום מלך חדש על מצרים, אשר לא ידע את יוסף. פתאום עושה פה עצה, הבה נתחכמה לו, פן ירבה, בואו נחסל את העם הזה. פתאום שונאים את עם ישראל, מה קרה? ככה שאלו חכמנו, מה קרה פתאום? היסוד של עם ישראל, ברוך אלוהינו שבראנו לכבודו, והבדילנו מן הטועים. אנחנו נקראים עם של הבדלה, מובדל, מבדיל בין קודש לחול. בני ישראל במצרים, איפה גרו? בארץ גושן. גושניה, אותיות משיח. גרנו במצרים, במקום נפרד. מקום נפרד. לא רוצים להתחבר אל הגויים. לא רוצים להתחבר, עזבו אותנו, שלנו מקום נפרד. ארץ גושן, היא ניתנה לשרה ממנו עוד מפרעו לפני כן, ניתנה לה. יוסף הצדיק, כשבא אחים שלו למצרים, פרעו רצה לראות מי האחים. כתוב, הוא מקצה אחיו לקח, מהחלשים לקח. אומר, אנחנו תעזבו אותנו, אנחנו רועי צאן. לא רוצים להתקרב אל הגויים. כל זמן שעם ישראל התרחקו מאומות העולם, המצרים כיבדו אותם, העריכו אותם. זה עם מיוחד. מה קרה פתאום? פתאום. ותמלא הארץ אותם. מה מילה הארץ? אומר המדרש, פתאום רואים את עם ישראל נמצאים בתי תיאטרון? פתאום בתי תיאטרון. אמרו, בואו נתקרב לעיר, נראה איך נראה תיאטרון. נכנסים יהודים, יושבים, שומעים בטהובן. שומעים קונצרט בטהובן. אולי טבון, לא בטהובן. יודע מה. פתאום בקרקס, קרוב למדרש. אמרו, בואו נתקדם. הפוך, ההתקדמות, ההתקשרות שניתה כמו המצרים, את השפה, את הלימוד שלהם. רואו אותם בקניונים, מסתובבים ובאים, עיר בלי הפסקה. מה המטרה הייתה?
יחד להתחבב על המצרים. כשאתה מוריד את הערך שלך, תדע לך, אותו גוי יסתכל עליך בלי ערך גם כן. כשיהודי אין לו את הזיהוי האישי שלו, הוא נופל לא בעיני עצמו, גם בעיני השני גם כן. הרפורמה התחילה בדבר אחד, הרפורמה התחילה. מה אמרו רפורמים? משפט אחד. יהודי בביתך, וגוי בצאתך. בסוף נשארו, לא זה ולא זה. יהודי בביתך, גוי בצאתך. אין דבר כזה בעולם. הוא יודע שאתה חי בשתי עולמות. ההבדל בין עשיו ליעקב, אומר הבן איש חי במילה אחת. ויהי עשיו, איש יודע ציד, איש שדה. נאמר איש פעמיים בעשיו, ויעקב איש תם. מה זה פעמיים איש בעשיו? היה מפוצל. זה נקרא אדם אישיות מפוצלת. מה זה אישיות? אני נמצא באותו מצב. לעולם יהיה אדם ירא שמיים, בסתר כבגלוי. הנה, ותמלא הארץ אותם, נכנסו בין כל המצרים ביחד, מיד שנאו אותם. כמה הדבר הזה צריך לתת מוסר השכל ולקח גדול. אתם יודעים? מה שהרפורמה, הרפורמים עשו לנו. מה זה רפורמים? נהיה כמו הגויים. מה יש? למה כל דבר אסור ואסור? נעשה גם זה מותר וגם זה מותר. בסוף מה קרה? נשאו נשים גויות. יש בעולם מדינות 60%, 65%, 70% נישואי תערובת. השם ישמור ויציל. איך זה הוא נושא גויה? למה? וכתוב, מי שנושא גויה, הבנים לא יהודים. איך זה התחיל? אתה מתקרב. תדע לך, אל תכניס אצבע למקום של זרם, תתחשמל בסוף. העם הזה, המיוחד שבו, הוא נבדל מהגויים. כתוב בהלכה, גוי שנוגע בבקבוק יין פתוח, נגע בבקבוק יין פתוח גוי, זה נקרא יין נסך, צריכים לשפוך אותו. כי גזרו חכמים, למה לא על מיץ תפוחים גזרו שגוי נוגע זה מותר לשתות? ולמה על יין? כי אמרו חכמנו פשוט, אם תשתה יין מגוי, הרי יין הוא מנסה את הראש לבלבל. שתים כוס יין, פתאום תדברים כל מיני דברים אחרים. האדם משתחרר מהעטיפה שלו, תראה את הבת שלו בבית, אחרי כוסית יין, דבר איתה בצורה שונה, וגזרו על ינן משום בנותיהן. עשו מרחק שלא תגיע לתוצאה הסופית. בפסח מרבים את הכוס יין, אומרים, ואיש יעמדה לאבותינו ולנו. מרים את הכוס יין, פסח, ואיש יעמדה. למה? מה זה איש יעמדה? מה זה איש יעמדה? גזירת חכמים שאמרו שעל יין שנגע בו גוי לא נשתה אותו, זה עמדה לאבותינו ולנו. לכן העם נשארנו עם שלם. לא נתנו לשום חור להיכנס בנו. עם ישראל טיפה, גלות מצרים, ניסו להיות כמו הגויים, אז בא פרעו. וזה לא סתם. משמיים גלגלו שפרעו ישכנע את המצרים שהעם הזה הוא עם שחייב להשתעבד בו כדי שהשם שומר עלינו. השנאה שנוצרה בין פרעו לעם ישראל זה כדי שהעם ישראל ישמר ולא יתקרב אליו. ובואו נראה מה קרה לה. תראו פלא גדול. פרעו אומר, הבה נתחכמה לו פן ירבה. מה זה נתחכמה לו? למי נתחכם? אומר רש"י, למושיען של ישראל. פרעו אמר, אני עכשיו רוצה לבוא נגד בורא עולם. איך? הוא ידע פרעו. שאדם שמזיק את השני, השם ישלם לו מידה כנגד מידה. אמר, אני אטביע אותם במים. ואז הקדוש ברוך הוא הרי אמר, שלא יביא מבול לעולם. בימי נוח, היה שבועה, שיותר מבול לעולם לא יביא. הוא אומר, אני עכשיו מחוסן. אטביע את העם ישראל במים, ואין לו כוח במים, כמו נשבע במים, שלא יטביע את העולם. הקדוש ברוך הוא אמר, רשע מרושע, אני אמרתי דבר אחד,
שאת העולם כולו לא יודע מהי, אבל חלק מהעולם כן אטביע. שליט, לא אביא את המבול ליבשה, לאנשים. אבל לא אמרתי שאביא את האנשים למים. מה קרה בפרעה? לקח את האנשים אל הים. הוא חייב להתחכם. אבל התחכמה לו. רבותיי, בואו נראה מה קרה מאותה התחכמות. שהוא חשב להזיק לעם ישראל. הוא חשב להזיק. איך? אמר קודם כל, צריך לעקור את הילודה. אין ילדים. קרה למילדות העבריות. שתי נשים, שפרה ופועה, ואמר להם, תראו פסוק בתורה, ויומר מלך מצרים. הוא בעצמו אמר, מלוך החיים הקדוש, זה היה באופן סודי, שלא ישבה בחוץ, מה רוצה? תוכנית, תוכנית סודית זה ידע לו. ויומר, בילדכן את העבריות, וייתן על האובניים, שעת הלידה שלה, אם בן הוא ועמיתן אותו, ואם בת יבחיה. איך תדעו אם הוא בן או בת? סימן מסר להם. בן כשנולד לעולם מהראש שלו, פניו כלפי הרצפה, כלפי האפר. בת באה לעולם, פניה כלפי מעלה. ולמה? כי האיש שנוצר, כי אפר אתה אל אפר תשוב. אם הוא איש, הוא מסתכל למקור שלו, מסתכל לאפר. האישה נלקחה מהצלע, פניה כלפי מעלה. סימן מסר להם. הוא ידע את הסימנים בדיוק. עם בן והמתן אותו. ולמה? אומר החיים הקדוש, רצה להשאיר בנות יהודיות בעולם, ואז התחתנו עם הגויים, ואז הנשמות יתמאו לגמרי, ואין להם יותר אפשרות, יישארו לעולם במצרים, יתמא אותם. כך הוא רוצה לעשות. שם האחד שפרה. למה נקראת שפרה ופועה? כמו חכמנו, יוכבת ומרים. משפרת את הולד, ולא רק זה אלא גם כן, פועה היא שרה לו שירים כדי שירגע. מאוד מעניין, אם מסתכל טוב, למה נקרא שמה שפרה? שימו לב טוב. אומר בעל התורים, שפרה. תראו, מה נקרא שמה שפרה? מלשון שפופרת של קנה. אותו. כי דרך המילדות שלפעמים שהולד נוצר מת. קוצר נשימה. לא עובד העסק. לוקחת המילדת שפופרת של קנה ומשימה תוך מעב של הילד ומנפחת בו ומשיבה רוח לילד. וזהו שפרה לשון שפופרת. הרופאים שגילו את ההחייאה, איך לעשות בתינוקות, בקוצר נשימה, כאן כבר מגלים את זה. קראו לה שפרה, לא תראית, שון, שפופרת, שאתה מציע את הילדים. טוב, אמר להם, פרעו ככה, תעשו, ועקב אחריהם. כתוב פסוק, מה עשו אחר כך המילדות? ותראינה המילדות את האלוהים, ולא עשו כאשר דיבר עליהם מלך מצרים, ותחיינה את הילדים. מה זה ותחיינה? אומר המדרש ככה, ורש"י הביא על המקום. מה זה בתי חיינה? עם ישראל במצרים יולדות כל אחת ואחת. פתאום, לפעמים קורה מצב שבן נולד, חסר לו חוש השמיעה, ילד לא רואה. קורה ילד נולד מת, לא חי. קורה, דברים רגילים. היו עומדות המילדות, אומרת ריבונו של העולם, שלא יאמר פרעה שאנחנו עשינו מה שהוא אמר. אם בן נולד מת, היו מתפללות עליו, שיחיה, ויחי בחזרה. ילד נולד עיוור, היו מבקר עליו רחמים, והיה רואה בחזרה. אז לא רק שפרעו הרוויח ממה שהוא שלח אותו, אלא הפוך, גם מי שדרך הטבע צריך להיות, לעשות, לא לחיות, ותחיינה, יותר מכך. מה קרה? מה השכר שהאדם מקבל על זה? כתוב, אומר הפסוק, ויהי, כי יראו המילדות את האלוהים, ויעש להם בתים. איזה בתים עשה להם? איזה בתים? מה השכר שקיבלו? אמרו חכמנו, יוכבת
קיבלה שכר שהביאה את משה רבנו לעולם. את עשית מסירות נפש, לא שמעת למה שאמר פרעה, לא שמעה יוכבת. מה היא זכתה? למשה רבנו לעולם. מרים הבת שלה עזרה לה, יצא ממנה בצלאל שהקים את המשכן. בת כמה אתה יוכבת? כמה אתה שבא משה רבנו לעולם? בת 130 שנה. בת 130 שנה. אישה שכבר מזמן הפסיקה להיות אימא. אין אימא. עשתה מסירות נפש, חזרה להיות כנערה במשה לעולם. עכשיו, מה היה קורה אם פרעו לא היה אומר להם לעשות, להרוג את הילדים? לא היה אומר להם. אז לא היה סיבה להוכיח את המסירות נפש. אז יוכבת אמא של משה רבנו, איך היא זכתה להביא את משה לעולם? בגלל שפרעו ציווה. רואים שהיא הפוך עד רבה. מהגזרה של פרעו מזה באה הישועה. מזה שפרעו גזר עליהם, לא שמעו לו, הוא קירב את הגאולה. את משה רבנו לעולם. מאוד מעניין. הרי מה אמרו לפרעו? למה הנשים, הוא עשה מעקב שכולם יולדות, כולם. ואמרו חכמנו, שישה בפרס אחת היולדות. שישה אנשים. כל אישה, שישה בנים. בקרס אחת. אמרו לפרעו, תשמע פרעו. הנשים היהודיות לא כמו המצריות, כי חיות הן. אתה יודע, אמרו לו, שגור הרי נקרא גור הרי יהודה, בנימין זאב, החיה לא צריכה את המילדת. חיה בשדה לבד, השגחה פרטית, היא מסתדרת עם עצמה, בלי מילדת. אמרו לפרעו, תדע לך, הנשים העבדות חיות הן. הם לבד מסתדרות. חיות גימטריה, משיח בן דוד. 424. חיות הן. במקרה הזה, בזה עצמו, הייתה פה הכנה למשיח בן דוד בדיוק. אז בצרה עצמה בישוע, רבותיי, אדם חושב שהוא יכול להתחכם על הקדוש ברוך הוא? משה נולד. מי הציל אותו? את משה מהיור? בת פרעו, בתיה בת פרעו הצילה אותו. היא הצילה אותו. מי העניק אותו? יוכבת באישור עד גיל שנתיים ימים. איפה גדל משה רבנו? אצל פרעו, בבית שלו. אתה חושב, פרעו, תצליח בתוכנית שלך? רבות מחשבות ולביש. ועצת השם, היא תקום, אתה בעצמך. תגדל אותו, בבית שלך, תחפש אותו, ולידך נמצא. כי ככה השם רוצה להראות לך. אתה מתחכם נגד בורא עולם, כשבאו שמע אחר כך שמשה היה בידיים שלו כל השנים האלה, כמה אכל את עצמו. הנה, זה היה לידי כל הזמן. זה רבותיי במצרים. ונראה הלאה. מי ידע שבגיל הסחת? כתוב, פלא גדול, ובני ישראל... פרו וישרצו, דווקא בני ישראל. אם הייתה אישה יהודיה שבאה עליה מצרי, לא הייתה מביאה שתי ילדים, בן אחד. ומה הסימן? הייתה אישה אחת, שלומית בת דברי. שלומית בת דברי. הייתה אישה אחת שהביאה בן, אותו בן, שעשה בעיות, בן אחד. השם עשה נס. כדי ששום אישה יהודיה לא תחשוב ללכת להתחתן או ליצור קשר עם מצרי, כי היו רואים אחר כך. אם מצרי בא עליה בטעות, היא תביא בן אחד עולם, תתפרסם כולם. ובני ישראל פרו וישרצו. מי שיהודי בא על יהודיה, מה רואה בתוצאות? שישה בקרס אחת. אבל רבה הפוך, זה הנס גדול. שבו העולם שומר אותנו, דווקא שם, דווקא במצרים, במצא שומר אותנו. ואתה חושב לעצמו לפעמים, אין שם בעיות, עשר פנים, קשה לי, לא הולך לי, לא בזוגיות, לא בפרנסה. הם שואלים, רבו של עולם, למה אתה כל כך, איך כתוב בגמרא, שאפילו איוב, שסבל יסורים, אמר רבו של עולם, אולי התבלבלת, התחלף לך בין אויב לאיוב, אותם אותיות. אדם שואל, רגע, השם מה אתה רוצה ממני? למה אני נמצא בגלות? תחשוב ותראה.
שהכל לטובתך. הכל השגחה פרטית. מי לא עובר עליו כאלה מחשבות? מי לא עובר עליו? אולי השם, השתרת פניך, הייתי לבד, שכחת ממני, אני נמצא כל הזמן בפינה. מה אני לא טוב? כמה מחשבות עברו על ישראל במצרים, והשם מראה להם, אדרבה הפוך, אני איתכם בכל פינה, בכל צד, אומר המדרש, זה גמרא מפורשת. היו יולדות שישה בקרס אחת. לא היה בית חולים, לא בית הבראה, לא מטפלות, מה היו עושות? היו הולכות למדבר, הנשים למדבר, יולדות במדבר, שלמה פסוק בשיר השירים, שיר השירים. תחת התפוח עוררתיך, שמה חיבלתך אמך, שמה חיבלה ילדתך. תחת התפוח, הולכים למדבר, יולדות, ושמות לכל אחד מהבן הקטן, תינוק, סימן הכר על היד שלו עם השם, משפחת לוני. אומרות ריבונו של העולם, אנו עשינו את שלנו, שעם ישראל לא יישאר להמשיך, כי אמרו חכמנו, הגברים באותו דור התייאשו. מה נביא בנים לעולם? מה נביא בנים? שבסוף זורקים אותם לים. הנשים הם שנתנו עידוד לבעל. נעשה את שלנו, השם יעזור. ככה אתם בגמרא. שמים ילדים במדבר, עם נשיקה ולהתראות. המדבר נהפך כולו בתינוקות ענק. כל אישה, ויש שם לא מלא נשים, תראו לכם כל המדבר כולו מלא תינוקות. האמא חוזרת בחזרה למצרים, בעל מחכה לה. איך גדלו ילדים האלה? איך גדלו? אמרו חכמנו, ירד מלאך לכל אחד ואחד, טיפל בו. רוצים לאכול חלב, דבש וחלב תחת השונך. אצבע אחת של דבש, של חלב. לא חלב עם בעיות, חלב עם חסר ויטמינים, כל מיני תכנועה, משהו חסר מאיזה חברה שיצרה אותו. יורד מלאך, אצבע אחד, דבש, אצבע החלב. ויונקים, מטפלים בהם. המלאך עוזר בהם. אמרו לפרעו, פרעו תשמע, המדבר כולו מלא ילדים. בוא תראה. אמרו חכמנו, שלח פרעו דיוויזיות. חיילים שוטרים מצרים, תקו בהם. ילדים קטנים לא יכולים לקום מהמיטה. לזוז! שואלים להם, משטרה, ופרשים, ועלות. מגיעים למדבר, מה עושה הקדוש ברוך הוא? מה עושה? בקע להם את המדבר לשתיים, מקלט כזה יפה, עם חדר מיטות נפלא, וכיסה אותם מלמעלה. מגיעים למקום, נעלמו הילדים. כך היה. אמרו לפרעה, הם נעלמים את התינוקות האלה. מה הם תחרשו אותם? שנאמר, על גבי חרשו חורשי. יושבים בתוך המקלט למטה תינוקות, ולמעלה מצרים חורשים, מחפשים אותם. לא נס גדול? אמרו חכמנו, התייאשו, המצרים התייאשו מהם. עברו שנים, חזרו בחזרה לבית, כן? כתוב, רבבה, כצמח השדה נתתיך, ותבואי בעדי עדיים. חזרו עדרים עדרים, חוזרים קבוצות. כל אחד יפה, גדול, מלא לבית, תקועים בדלת, אמא שלום. מי אתם? מה, שרחת אותנו? לפי הכתובת, את אמא שלי, לא? לכל אלה. בני יקרים, מתחבקים. מי גידל אתכם? איך הוא נראה? סיפרו להם. נראה ככה, האומנת, משמיים, מלאכים. מתארים להם מי נקרא מלאך. אמרו חכמנו, בקראת ים סוף, כתוב, זה ליוון והוא. מי צעק זה ליוון והוא? התינוקות אמרו להם, אמא את רואה? זה אותו אחד ששם טיפל בנו. זה אלי ואנביהו. רבותיי, לכן אמרו חכמנו, בזכות נשים צדקניות נגאלו אבותינו ממצרים. האמונה היא מחזקת את האדם בכל פינה. תראה דבורי העולם. גם שאתה חושב שקו יכול הוא מסתיר את הפנים ממך, הפוך. עם לא יכול לגדול אם הוא לא עובר ניסיונות. אין דבר כזה להפוך עם, כי אדם לא יכול להיות אני סטרילי. יוצא בחוץ לקבל שפעת. צריך שהגוף יהיה מחוסן לכל דבר. קיץ, חורף, אביב, לא? עם צריך לעבור תהליך שלם. הניסיונות מחשלים אותך. הניסיונות מגלים את הכוחות שלך.
בלי ניסיון. דוגמה קטנה, אדם אומר, אין לי כוח, אני לא מסוגל להרים דברים. כשפתאום בא איזה שריפה באיזה מקום, בבית שלו, יש לו איזה בבוידים של המזוודה, מלאה כסף, הוא ירים אותה, לא? יש לו בן שמן, הוא ירים אותו, מה קרה פה הכוח? יש כוחות לאדם. רק הוא חושב שהוא לא יכול. הניסיונות מגלים לו את הכוח שלו. הם מוציאים מהכוח אל הפועל את מה שאתה יכול, מה שאתה מסוגל. המילה ניסיון, זה מורכב משתי מילים. נס, יון זה יוון. אגב, כל יוון זה נקרא תומעה. נקראת יוון. יוון היה תומעה. איך קודם יוון? יוד ובנון. יוד זה פס קטן, לא? מה זה וב? פס טיפות לגדול. מה זה נוספית? פס ארוך. מתחילים במילה קטנה. תעשי. תיאחר טיפה לתפילה. תיאחר קצת. כמו יוד. מה יקרה אם תגיע בברוך שאמר והיה העולם? מה יש? מה יקרה? תגיע, תשאר בשמיכה. מה יחוץ קצת? מה קרה לך? זה יצרה לא אומרך. תתפלל. יצרה הוא גם צדיק. חס ושלום. תתפלל במיליאר, אבל לא צריך לקום מוקדם. מה יש? היוד. אחרי שבועיים חודש, וב. מה צריך להגיע ברוך שמה הוא היה עולם? תגיע בקיבסוס פאו. מה יש בשירת הים? קיבסוס פאו. שם תגיע, כן? יש כאלה פעמים מקירת שמה. למה מקירת שמה? אומר, עשה הפתעה לקהל. ככה לא רואים אותי? שמע ישראל של שם אחד, הוא נכנס. הוא בלה. עושה הפתעות. שכב במיטה שלו. עצלן. רבותיי, בהלכה הראשונה של הנרוך, הלכה יהודית, הלכה הראשונה של הנרוך, התגבר כארי. אדם צריך לקום מוקדם. העצלות השם ישמור ויציל. בסוף לאט לאט, הוא קם בחצות כל יום. חצות היום הוא קם. בחצות הוא גם, חצות. יוון, יוד, חג אכבב. מה הטיפה? ובסוף, נון סופי, נופל, עד למטה. נפילה. כל מה שנגמר ביון, זה בעיות. שימו לב טוב. כן יון, נגמר ביון. איצטדיון, ממדיון, וכו'. תעקבו אותם ותראו. כל מה שנגמר ביון, ערב יון, או... שם עושים בזיון. כל דבר נגמר ביון זה בעיה. זה יוון. אבל ניסיון זה נס. מה זה נס? להרים על נס זה להרים למעלה. יש לך ניסיון עכשיו. או אתה מתרומם, או אתה מתחזק, או אתה נופל. או יוון, תחליט מה אתה רוצה. או פה או שם, איפה אתה עומד. אז הניסיון זה מחשל, מגלה את הנס, את הדגל שבך. או לא, חייב לעבור את זה. אדם לא יכול להיות טייס, ומה אתה עושה? רק אני עושה על אופניים, זה הכל. אדוני, אין דבר כזה. טייס על אופניים? אתה לא יכול להיות כלום דבר. תרעץ, אתה יכול לטוס, תוכיח עצמך. מצרים, רבותיי, זה מגלה הניסיונות, החושך. נכון. דוד המלך, מה שלא עבר? מה ריבו של עולם? מה דוד המלך? כמה, שימו לב טוב מה כתוב. הוא טוב. גמרא אומרת, שמלך בבל, נבוכדנצר הרשע, אמר, אני רוצה לעשות ניסיון גדול. להביא את כל הנציגים מהעולם. מהעולם. שישתחוו לצלם. ומשלו ישתחווה לצלם, יזרוק אותו באש. נציגים מהעולם. בחר מהיהודים שלושה. חנניה, מישאל ועזריה. אתם הנציגים של היהודים. מחר בשעה 10, כנס בינלאומי, צלם באמצע, משלו ישתחווה לו, יזרוק אותו. רבותיי, כתוב בגמרא, הלכו ערב קודם ליחזקאל הנביא. הוא ליחזקאל הנביא. אנו נבחרנו נציגים מעם ישראל. מחר אנו מוזמנים. יהיה ניסיון. אנו לצלם לא נשתחווה. נשרף באש. שאלת הקדוש ברוך הוא, האם הוא יציל אותנו או לא יציל אותנו? מה אתה אומר? חזקאל נכנס. איפה שנכנס? שאלת השכינה הקדושה. בוא העולם. ירד עליו השכינה, דיבר איתה. יש פה שלושה נציגים. בנים שלך. מחר הולכים עד הסוף. אתה אותם תציל מאש או תציל? אמר לו, השכינה זה לא. אני אותם לעזוב, לא אציל אותם.
אם ילכו מחר, יסתרפו, אני עוזב אותם. אין איתם עסק. יוצא חזקאל הנביא, בוכה. שמעו בניי. עכשיו זה זמן לא טוב. מה אמר לך הקדוש ברוך הוא? אמרו לו. הוא אמר שמחר אתכם הוא לא יציל. אני מציע לכם, תברחו. בלילה, חפשו מקום אחר. ומחר לא תהיו. תנצלו. אמרו לו, מה? מחר יראו ששלושה כיסאות חסרים? יאמרו שהיהודים ברחו? אנחנו נלך. בנעמוד, לא נשתחווה. שיסרפו אותנו. ושלא יצילו אותנו גם. מזכירים. שיעזוב אותנו. מוכנים להישרף עד לשען האש. יש כאן נביא בכה, נפרד מהם. אחרי שהלכו, אמרו לו הקדוש ברוך הוא, אתה חושב שאני לא אציל אותם את הבנים שלי? אני אציל אותם. כתוב בגמרא, שקמו בבוקר, פעלו שחרית, נחו תפילין, לבשו בגדי חג, בגדי יום טוב. לא בגדים של מסכנים, בשמחה. מכאן לומדים הלכה, למעשה. כשאתה הולך לגדוש שם, זה לבש את הבגדים הכי טובים שלך. אברהם יגד יצחק ירנן, בעקדה כתוב. אברהם יגד יצחק ירנן. רבותיי, כשה 10 עמדו שלושתם ביחד. כל הגויים מסביב, צלם עומד, אש לידו, יקרו בטוף, כולם השתחוו, שלושתם לא השתחוו. אמן מוכתצר, לזרוק אותם כבשן האש. וזרקו אותם, קשרו אותם, זרקו אותם. ומה כתוב בהיסטוריה היהודית? מה כתוב? כל העולם ראה את זה. כל העולם ראה את האש האדירה, הלהבות, והם בפנים, ושום דבר לא קרה להם. שרו, ורקדו, כלום. אש אדירה לא פוגעת בהם. כשהוא ראה את זה, נבוכדנצר ראה את זה, הסתכל. לא האמין. בשר ודם, אנשים, מהעולם הזה, אש לא נוגעת בהם. תחיל לשבח את הקדוש ברוך הוא. מלכותי מלכות עלם, שולטני עמדר ודר. איזה מילים! איזה מילים שבח, מורה עולם, את אנשים יש לך בעולם. כתוב בגמרא, בא מלאך, אתה לו סתירה על הפה שלו, ושיתק אותו. אם הוא לא היה מקבל סתירה, הוא היה ממשיך להשאיר ולשבח את הקדוש ברוך הוא, יותר מאשר דוד המלך בספר תהילים. אם נבוכדנצר לא היה מקבל סתירה, היה מחבר בהתלהבות, כזה חיבור יותר מאשר חיבר דוד המלך בתהילים. אז כולם שואלים שאלה עצומה. למה, מה הסתירה? תן לו לשיר, תן לו לשיר. מה יש? רבותיי, ההבדל הוא לשיר לקדוש ברוך הוא לא כשטוב לרע. תקבל סתירה, נראה מה תעשה אחר כך. הוא קיבל סתירה, הפסיק לשיר. דוד המלך קיבל סתירות, המשיך לשיר. דוד המלך, למען את זמך חבוד ולא ידום. דוד המלך קיבל סתירות. שבטך ומשענתך, קיבלתי מכות של חגורה ממך, המה ינחמוני. מנסים אותך, כשטוב לך, אתה שר. טיפה לא טוב לך, נראה מה תעשה. הייתי פעם זוג שמתחתן, ואומר לעצמו, אישה אומרת, תעשה הסכם עם בעלי. שמי לי מזכורת, ופרנסה, וצ'קים מזומנים. הוא כספו מת. כסף מת. זאת אומרת, כשהוא נותן לי הכל, אני אשתו. כשאין לו כסף בכיס, אני לא אשתו. זה זוג? זה הפוך. זה, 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 זה השם ישמור ויציל. זה אהבת דבר בדבר. מה זה נקרא זוג? אני ואת, בכל מצב, איך אומר לי אשתו הרי את מקודשת לי? מה זה לי? ודאי לי, לא למישהו אחר. לי זה למד ויוד, לא? למד, עוד הכי גדולה בעברית שיש, לא? גדולה, לא? למד, למד. ויוד הכי קטנה שיש. יש מצבים בחיים, יש לנו הכל, כמו לעמד, אה? גדולים. פרנסה, הכל רע, הכל זורם. הכל זורם. מצליחים, לפעמים, כמו יוד, קטנים. תמיד יהיה ביחד. הרי את, מאלף עד תף, זה את. מקודשת לי. ודאי שלי, אבל לי, בכל מצב. בין שיש, בין שאין. רבותיי, הניסיון, זה מגלה את האהבה שלך, את אהבת בן לאבא. בן לאביו הוא תמיד ימצא בן שלו. בן אם יש לה... אם פועל זה בעל הבית, בורח ממנו. בורח. אין כסף? יש שביתה. עזב אותי, אני בורח. בנים אתם לשם אלוהיכם. הניסיון
רבותיי, זה יוצר כזה מצב. אתה חושב שהשם לא נותן לך? היה סיפור שהופיע בכמה מקומות. היה אחד מגדולי הרבנים, כולו הרבי מקלויזנבורג, הוא עבר את השואה, איבד 11 מהבנים שלו, השם שהוא רוצה, איבד בשואה. היה צדיק גדול, אדמו"ר גדול היה. הוא בא לארץ פה, הקים קריית יתן נתניה. הסיפור הזה הוא הובא בכמה, הוא סיפר את זה הרב בעצמו, הוא הובא גם בכמה אנשים שהיו איתו יחד וסיפרו את זה, הוציאו ספרים אחר כך. באחד הפעמים, אחד הגטאות, ראינו 4,000 איש, 4,000 יהודים היינו, הריצו אותנו מגטו לגטו. הוא אומר 3 ימים לרוץ, ביום, בערב ראשון. לרוץ, להגיע מגטו לגטו. אנשים מבוגרים, זקנים, וצעירים, ואתה הוראה מהגרמנים. כל מי שעוצר באמצע, הורגים אותו. הוא אומר, והריצו אותנו ריצות. נפלו בדרך, ירו באנשים. אמרו להם, אל תשתו מים. ושטיפה שעדה באיזה מקום, הרגו אותו. הוא אומר, 2,000 איש הרגו תוך יומיים, בדרך שנפלו. הוא מספר, הגענו ערב אחד, ביום השני בלילה, תשושים בנפש, הרוסים בגוף. יהיה ערב, נשפחו על איזה חורשה גדולה, חורשה. והוא הרב שלהם במקום, רב, מה יכול לעשות? אומר, אחרי שעה, בואו אליו הרבה יהודים. בואו אליה חושך. הרב, אנחנו צמים למים, רוצים מים. שטות. אין מים. איזה מים? חושך. צמאים למים. פעם, אתם מאמינים שהם ייתן מים? אמרו לו, מאמינים. אמר, טוב. ביקש חתיכת קרש קטנה, קרש. היא לחפור באדמה, לחפור. לחפור באדמה. הוא הגיע 20 סנטימטר, הוא חופר כדי להגיע למים. ופתאום, מוריי ורבותיי, בקע זרקור של מים. איזה מים? ככה, באיזה זרם. מים מינרליים. מים טבעיים. זרם. הוא אומר, כולם באו לידי. התחלנו לברך את הברכה שהכל נהיה בדברו. באיזה דבקות. איך בירכנו? וכולי אמן. ועוד פעם, כולם בוכים. נס משמיים. בוקע עליהם מים בכזה מקום. ועד הבוקר, שותים. וכולם מסביב, רקדנו, שיבחנו, שיבחנו בעולם. פציע השחר. גרמנים הסתכלו, מה רואים? עם שלם. עם. יהודים נמצאים פה. שדודים בנפש ובגוף. ונס זרם להם מעיין מים באמצע הגלות הכי גרועה שיש. כשהוא סיפר שיצא מהשואה, סיפר ברחבה, אמר, הלוואי שאני אברך שהכל יהיה בדבורה על כוס מים רגיל, כמו שאז בירכתי. דיבר על... וסופר ועוד אנשים ראו את זה. רבותיי, בתוך הגלות, שמה שתגיעו לה. כשאין לך, תפנה אליו יתברך. בקש ממנו, מהקדוש ברוך הוא ייתן לך. תפנה אליו. ויזעקו אל האלוקים. ותר שבעתם. רבותיי, גלות מצרים, זה הקורס של היתוך. שנצא מהגלות. נגיע לקראת ים סוף, לא נפחד. נלך למדבר, לא נפחד. הם חושלים. נכון. אנחנו אומרים כל בוקר בתפילה, אל תבאנו. לא רוצים, לא לידי ניסיון, לא לידי ביזיון. יש ניסיון, יש אגר ביזיון, זה ברור. אבל אם בא לך ניסיון, תודה, בוא העולם, מקבל את זה ממנו. זה אבא שנותן. תקרא תהילים. תמיד בבעיה. תפנה אליו. מאוד מעניין. ואלה, שמות בני ישראל הבאים. אלה נגמר באות ה. אלה נגמר באות אחרונה ה. אלה, אחרונה ה. שמות תף. בני יוד. ישראל למד הבאים הם. סופה תבוא תהילים בדיוק. סופה תבוא תהילים. לומר לך, אתה בא למצרים, אתה בא למצר, יש לך צרה, יש לך בעיה, תפנה אליו, תבקש ממנו את ברך. בכל דבר, בכל חלק בחיים שלנו. היה איזה תלמוד תורה, תלמוד תורה, תלמוד תורה. שהיה שם ילד בכיתה ג' הוא סבל מסכרת נעורים קשה מאוד. סכרת נעורים קשה מאוד. עבר טיפולים פה, עבר טיפולים בבלינסון. ביום אחד היה חייב לקחת את הבן הזה לבלינסון לטיפולים קשים מאוד. אז הוא בא לתלמוד תורה, 19, מוציא את הבן. הוא אומר למורה, תראה, הבן שלי, מצב שלו קשה, קשה מאוד מאוד. אחר כך לבית חולים טיפול, לא
לא יודע אם הוא יחזור או לא יחזור. הבן שלי סובל בצורה נוראית. המורה נודע לו פעם ראשונה שהבן סובל. האבא לקח את הבן ונפרד. המורה נורא התרגש. אמר לילדים אחרי שהבן הלך, ילדים יקרים. בואו נתפלל תפילה. נתפלל תפילה. לבורא העולם. על מה? שאותו יעקב הזה שיהיה בריא. אומר המורה, התפללנו תהילים. וילדים, ילדים תמים, מתפללים תהילים. פסוק אחרי פסוק, לא אחרי מילה. הוא אומר, חוזר בשעה שתיים בצהריים אותו אבא עם הבן. הוא אומר, תשמע, כולו זורח, כולו זוהר, כולו זוהר. הוא אומר, מה? הוא אומר, תשמע, אמור, תשמע, פלא גדול. באתי בית חולים. עשו לו בדיקה מחדשה, הכל נעלם לו. הסוכר התעדה, נעלם הכל. הוא אומר, מה קרה? איך זה? אם אני אגיד לך סוד אחד. כאן התפללו, לקב"ה. אמרתי לכם, לא מזמן, לא מזמן. סיפור שזעזע את המקום. הילד בבני ברק ב-11 בערך. 10-11. ילד, משפחה חרדית, משפחה, ילד לומד בתלמוד תורה, תלית, פאות. הבן הזה קיבל כאבים בגב, עשו לו בדיקות, השם שמר ויציל, גילו סוף מחלה. מחלה ממארת שצריך לעבור טיפולים. וכבר הכל היה מוכן, אחרי הרבה בדיקות, טיפולים. וטיפולים, המנהל בית חולים והמנהל מחלקה קרא להורים עם הילד. רוצים להגיד מה יקרה, מה יהיה לו. משהו יעבור הלאה. אז הוא אומר להורים, תשמעו, הוא צריך לעבור טיפולים כימיים, שתי השלכות הקרות השם אם הוא רוצה לחום. עוד דבר אמר לילד, השערות שלך ינשרו, כל השערות ינשרו לך. אל תפחד, אמר לו. יראו לו תמונות, איך הוא ייראה. יחזור בחזרה, צריך אם יחיים את הילד. מה יעשה? רעם ביום בהיר. פתאום היה ילד שומע, לבכות, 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 לבכות. אומרת לו, אמא, מה אתה בוכה? מה אתה בוכה? מה כואב לך? הוא אומר, לא, דבר אחד אני מפריע לי, לא אכפת לי השערות שלי, אבל הפאות שלי. איך אני אראה בלי פאות? איך אני אראה בלי פאות? לא אכפת לי מכלום. חייב לבכות. אמא בכתה איתו יחד, אבא שלו, וגם המנהל בית חולים. ילד קטן, פונה לבורא העולם, בורא העולם, צריך לעבור טיפול קשה. הטיפול הזה שורף, אבל הפאות שלי, סימן יהודי. רבותיי, הבן עבר טיפולים, עבר טיפולים לא קלים. השיער נשר לו, והפאות שלו נשארו שלמות. שלמות. הרופאים התפלאו. אז הבן, האבא לקח את הבן, הביא אותו רב חיים קניבסקי, בני ברק. אמר לו, כבוד הרב, תראה, אמר לו. הבן הזה התפלל לבורא העולם. שכוח הרפואה לא תשרוף את השורשים, הכל ונשארו לו שלמות. הרב נורא התפעל, התפעל, התפעל. הלך קרא לאנשים, בואו תראו את הלס הזה, כך התפרסם. אתה מתפלל, אתה יודע מה התפילה עושה? האנשים מחפשים ללכת לכל המקומות אחרים. מה זה ניסיון? תפנה אליי. אני מנסה אותך, תחזור אליי, בני היקר, בתפילה שלך. גלות מצרים קישרה אותנו לבורא העולם. עכשיו בקרס אחד. משה רבנו בטבע בים יצא וניצול, שלהראות לך, אני איתך. הנה, לא ינום ולא ישן, שומר ישראל, שומר, לא שמר, שומר בהווה כל דקה ודקה. לא רואים ניסים נפלאות, הרי אנחנו, מי לא חש את הניסים שעברנו? אנחנו בעצמנו כאן, מי לא עבר? מי לא עבר? מי לא רואה כל יום? קום בבוקר, פקח עיניים, מודה אני לפניך, מלך חי וקיים. ריבונו של עולם, תודה לך על הכל, שאני רואה, אני שומע, אני חי, מספיק שאני חי, תודה לו, תשמח, תתפלל אליו, תתקשר אליו, תפנה אליו, תראה ישועות ממנו, גם כשאתה לא רואה את הישועה, לפעמים, אדם יש לו חיסכון בבנק, החיסכון לא יוצא, למה? לא דוגע הזמן, נכון, אתה נמצא בחובה, חכה, אתה חוסך, יום אחד, אתה תקבל, איזה חיסכון, על כל מה שעשית, תקבל הכל. רבותיי, אם אדם עושה מצווה בקשיים, השכר שלה פי כמה ממצווה בלי קשיים. טובה אחת בצער, כתוב. מצווה אחת בצער. ממאה שלא בצער. ממאה שלא בצער. פעמים קשה לאדם, כל אחד בעולם שלו, זה קשה עם עצמו, עם משפחה שלו, עם אשתו, האישה עם בעלה, כל אחד בחבילה שלו. יעקב, חבל נחלתו. יעקב חבל. זה חבילה. משה חבל, היא לא משתי חוטים, שלושה חוטים. זה נהיה חבל חזקה. יעקב הוא השלישי, עבר משחק ליעקב, יעקב הוא חבל, הוא קושר. עבר מלא ניסיונות יעקב, הניסיון הוא קושר אותך. שלושה חבל יהיה חזק,
מהתקים אותו, אה? מתקים. את היעלומים משפשפים. לא את האבנים, נכון? אם אדם מרגיש אותו משפשפים, כנראה שהוא יעלום כנראה. את האבן עוזבים אותה. גלות מצרים היא גילתה את בורא עולם. הגאולה היא האלף בתוך הגלות. יהיה רצון באמת שנזכה. כמו שאבותינו, הייתה להם ההכנה לגאולה הגדולה. ההכנה לקראת הגאולה המושלמת, שנקרא מתן תורה, כי בלי תורה אין כלום. לקראת מתן תורה אמיתי, שנזכה באמת, פרט הימים האלה, ימי השובבים, ידוע, הימים האלה, ימי השובבים. מה זה שובבים? אלה פרשיות, שמות, ואירה, בו, בשאלה, תורם משפטים. אלה שבועות, צריכים לשמור בעיקר על שמיעת הפה, בקדושה, לדעת כמה דברים האלה חיים אותם לשמור. זה הזמן שלדעת, לשמוע על הערך של הזולת, של השני, בשמיעת הפה, לא בלשון הרע. זאת שנסכמת שנעשה רצונו, כרצונו. ובקרוב, בקרוב, כמו שגרנו למצרים, כן יגיע גאולת עולם וכן יהיה רצון, ונאמר אמן. רבותיי, היה פטירת הרמב״ם, פטירת יעקב בחצירה, הרב שלו. נאמר שתי דברים קטנים. הרמב״ם! הוא טוב. מה זה רמב״ם של דבות? רבנו משה בן מימון. אבא שלו קורא לו מימון, היה דיין, גדול במרוקו, דיין. דיין מבוגר, לא צעיר, רווק. רווק היה. עדיין לא הגיע המזל שלו. חפש שידוכים, לא הולך, הכל נעול. חלם חלום, מימון, שאשתו לעתיד. היא נמצאת באיזה כפר, ואבא שלה זה הקצב של העיירה. כך אמרו לו בשמיים מסר. אז הוא הלך, הרב מימון, לאותו כפר, מגיע למקום, הרב שהמקום הבר אותו, או, הגעת רבי מימון, הגעת לפה, הלך לקצב, הקצב בא לקראת הרב הגדול, דיבר איתו ברחבה, אומר לו, תשמע, הוא אומר לו הרב מימון, היית רוצה שאני החתן שלך? חתן זה כמו בן? מה זה הלוואי, מה זה, מה הוא כבוד הרב, הוא גבוה גדול יש לי. יש לך ילדה בת כן, דבר איתה עם מסכימה. הקצב רץ הבת שלו, קצב, בואי, תשמעי, יש פה את הרב הגדול, הרב מימון, הוא בא לפה שאל עלייך, את יודעת מה זה, איזה כבוד גדול זה, את רוצה? מה זה זכות גדולה שיהיה לי, הלוואי שיסכים. התראו ביניהם, בקיצור, לפי החלום שקיבל רב מימון, התחתן. התחתן איתה, הביא את הרמב״ם, את משה לעולם. אחרי שהוא בא לעולם, היא נפטרה אמא. הרמב״ם גדל כיתום בלי אמא. ומה זה יתום? יתמות, אין יד מלטפת, אין אמא שתחבק, אין. אבא עסוק בשלו. נסע אישה אחרת, הביא עוד ילדים לעולם. והרמב״ם גודל כיתום ממשקעים. סגור בעצמו. יום אחד, יושב ולומד איתו האבא עם משה. רבי משה קטן. ומשה רבי הרמב״ם הקטן, לא קולט, לא תופס טוב, לא רץ בלימוד, לא רץ. זה מרוב כעס. האבא שותה לו סתירה. זה מתח. אומר לו, אתה נכד של קצב אתה. מי סתם יש לך קצב, לא? איזה ראש יש לך? הוא נורא נפגע. שלטק, מה יעשה? למי יפנה? כי אבי ואמי עזבוני, והשם יאספני. הרמב״ם הלך לבית כנסת. ישב שם, מתחיל לבכות לבד, בורא עולם, זה היכל. סבא שלי קצב, אתה אבא שלי. פה לבורא עולם, אתה אבא שלי. פסח את הלב שלי בלימוד תורה, תחיל לבכות ולבכות, ושכב שם, לא זז, והוא לבד. כתוב שבא אליו זקן, זקן, אמרו לו, בני, בני גור, השם שמע תפילה שלך, קחת שתי כוס מים, דבר שיקון לי בדברו, שתן מזה מהמים האלה, רמב״ם קם בוקר, ירגיש עולם אחר, אחרת, ברוך השם. אמר לה, אביב, אני רוצה ללמוד מקום אחר, ללמוד בישיבה. הלך. ישב ולמד, למד ולמד ולמד ולמד, ואת החיבור הנפלא עשה אותו. חזר כעבור שנים בחזרה לאבא שלו, נפגשו ביניהם, וראה לפניו אדם ענק. קרא לחיבור שלו, היד החזקה ברמב״ם. מה זה יד החזקה? אמר, אותו יד של אבא שלי, תני מכה, חזקה אותי, עשה מני בן אדם, לא שברה אותי. כותב מרן החידה על אבא שלו, כותב החידה כותב. מה זה החידה של דבות? חיים יוסף דוד אזולאי. הוא רואה את אבא שלו שחיים שנפטר מהעולם, נפטר מהעולם, בא אליו. הוא ועוד אחד, חומד גדול. יושב הרמב״ם, כל החיבור שלו, ואבא שלו פותח, אומר שני כבודו, רואה? מסתכל, פס, נכון, אמת.
אמת. כל מה כתב, כל הלכות, עבר על הכל. הכל אמת, ושמח בזה. אמר לו הרמב״ם, אבא, מי זה בא איתך? אמר לו, זה משה רבנו, שבא לראות מה שחיברת. וכל מה שחיברת, אמת לאמיתה. אמרו, ממשה עד משה, לא קם כמשה. שים לב טוב. הרמב״ם יכל להישבר מהמילה של אבא שלו, נכון? להישבר הוא מהסתירה, לעבור משברים וללכת אחורה. הפוך, קיבל חיזוק, צמח וגדל, עד שצמח אחד מגאוני העולם שלנו, אור הגנוז, הרמב״ם, הרמב״ם. כשהוא נפטר, עשו לקבור אותו. אמר לו, שם עצמו על, אמר ששימו אותו על גמל, שגמל ילך, איפה שילך, ויעצור שם זה יהיה הקבורה שלו. והלך, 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 עד שהגיע לטבריה, כי ידוע שם הגמל עצר. פלא פלאים, איזה כוח של קדושה. הוא כותב באיגרת שלו, שאתה כותב באיגרת שלו. הוא נקרא בבוקר, הולך למלך, מטפל בו ברפואות. הרי רופא אדיר, איזה רופא היה רמב"ם, הרי רופא אדיר. פעם בן עזרא פעם, אחד מהגדולים בדור שלו, בן עזרא היה אחד מהראשונים, גאון אדיר, אבל היה עני. היה עני מרוד הרי בן עזרא. היה גאון בתורה ועני מרוד. פעם אמר לעצמו מרשל, אני מקור נרות, מקור נרות, השמש לא תשקע. לא ישקע את החמה, כי לא צריך לקרות ממנו, כן? עם כל תכריכים אף אחד לא ימות. ככה אמר עדי לכך. אז הוא פעם רצה לבוא לרמב״ם, לראות אותו. הרמב״ם ראה אותו, אמר, תפסו אותו, שימו אותו, בתוך בית כלא. אחד הראשונים. באו אליו, תפסו אותו, אדוני, בתוך בית כלא. הליף, כמו בית כלא, כהוראה שלנו. לבכות, לבכות, לבכות. בלי אוכל, בלי כלום, בתוך בית כלא. כשיצא עם בית כלא, אז בא לרמב״ם, מה אתה רוצה ממני? מה עשת לי? מוצמא מותק. ראית אליך, יש לך מחלה בעיניים אדיר, יש לך מחלה בעיניים נורא. התרופה שלה, שתבכה, את כל החיידקים תוציא בכוח. הראה לו שמשהו בכה, תוך הכוס, שמלא חיידקים. זה ריפא אותך. כעבור שנים, אבן עזר רצה לפגש עם הרמב״ם. קבל לו כסף כאן, אני. אמרו לו, הרמב״ם לא מקבל אנשים, לא מקבל, הוא נתן את זה למלך בקנדריה. אבן עזר היה חכם, אמר, אני אפגש עם הרמב״ם, יראה אותי. איפה הרמב״ם מקבל? בית חולים. אתה עצמו חולה. אפנדיציט בלילה, אבן עזרא. בא למצרים, ביקש מיטה טובה, לא, שפעת, חום גבוה, שם אותו במיטה. מה, בוקר, בוא הרמב״ם, אני אראה אותו ואני אדבר אותו כמה מילים. הרמב״ם היה עליו שם, מסתכל על החולה, נתן לו תרופה על המקום. רושם, הגיע עליו, שם לו תרופה, ממשיך הלאה. מסתכלים מה רשם לו, תנו לו 200 שקל. הוא בא בשביל כסף, כן, זו הייתה תרופה שלו. הרמב״ם היה אדיר, אדיר עליו, קודש קודשים, הוא כותב על עצמו. אני בוקר קם למצרים, טפל במלך, בשרים, באנשים שלהם, חוזר לבית שלי, רואה מלא אנשים מחכים לי, מלא אנשים, אנשים, נשים וטף. הוא אומר, אני יוצא לפניהם, מבקש מהם סליחה שאני אצליח לשתות משהו, מתוך עייפות, מטפל בהם, נופל מהרגליים מהעייפות, הוא כותב, אני מת מהעייפות, זה הלשון שלו. ועם כל זה קם, ולומד, ועשה את הרמב״ם הקדוש. תראו איזה חיבור עשה, זה הרמב״ם. רמב״ם, רבותיי, השאיר נצח נצחים. תראה שלו, אתה שבוע, והשני, אביר יעקב. יעקב הוא חצירה, זכר, צדיק, לא שבחה. אגיד לכם סיפור, שמעתי אותו. שמעתי ישירות, רבי דוד בן נהריה על אבא שלו, שבחיהו, שהוא שמע, זה מאבא שלו. אביו קורא לו רבי מאיר אבו חצירה, בא במאיר. זכיתי לראות אותו במאיר. אגר באשדוד, רבותיי, צדיקים קדושי העולם. צדיקים. רבי מאיר עליו השלום, פעם סיפרו שהיה איזה קצין משטרה, שהבן שלו נעלם. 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 חודש ימים, נחטף, נעלם. חיפשו אותו, לא מצאו אותו. כל הארץ. אמרו לו, לך רבי מאיר באשדוד, יגיד לך איפה הוא נמצא. מה זה מפורסם? הגיע לאשדוד, קצין משטרה מגיע לאשדוד. בית של הרב, בית פשוט. בא לפניו. מה אתה רוצה, בני? תחיל לבכות, הבן שלי נעלם. לא מוצאים אותו. איפה הוא נמצא? איפה הוא נמצא? הרב ראה שיש פה כזה שם שמיים. לקח עיפרון ונהיה. שקטע אותו, פה ארץ ישראל, פה ים התיכון. פה אנגליה, אמר לו, פה אנגליה. זה אנגליה, אתה רואה? פה יש עיר, כך וכך. רחוב זה וזה. יש לו בית, שלוש קומות. קומה ראשונה שמה למטה, הוא נמצא. הבן שלך, קשור, תציל אותו, חטפו אותו. קיבל צילום. בקיצור, אותו קצין משטרה סיפר, מארץ קשור לאנגליה, הגיע לשם, שלחו לו שוטרים, הלך לאותו מקום, הגיע לאותה עיר, לאותה שכונה, לאותו בית, מופיע כתוב את הכיתוב של רבי בבא מאיר,
וככה מצא את הבן שלו קשור שם, והציל אותו. מעשה התפרסם בארץ ובגדול. צדיקים רואים. ומאיר סיפר, הוא אומר, הייתי את קטן. היינו גרים במרוקו. במרוקו היה שם גטו יהודי, זה גטו יהודי, גטו יהודים אחד, יש שם חומות שתי מטר גבוה מסביב. יום אחד הערבים החליטו לעשות פרעות בעם ישראל, פרעות. תכננו. על הבוקר קמו מסולמות מאחורה, עלו על החומה, בצעקות, אבנים, ברזלים, כל מיני דברים, מה אמרו? נטפל ביהודים. קמים מוקדם, מה רואים? כל החומה מסביב, מלא ערבים, פרעות. מה יעשו היהודים? בואו לרבי יעקב בחצירה. ביעקב, בואו תראה מה קורה. רבי יושב ולומד, בואו תסתכל, סקרת נפשות, תציל אותנו. ביעקב סגר את הספר, התלבש, יצא בחוץ, מסתכל מה רואים, מלא פרעושים מסביב, מלא. אמר ככה, בראש העולם, הראינו השם חסדיך. הראינו השם חסדיך. הוא אומר, פתאום בא איזה רוח משמיים, צפונית, מערבית, דרומית, כל הכיוונים. צונאמי, שגרן, זה רוח, מערבולת. בתוך כמה דקות, איפה את כולם? את כולם העיפה לאחורה, העיפה אותם. 5 דקות לא נשאר אף אחד, כולם עפו. טוב. היהודים נשאו לברוך השם נגמר. חזרו בחזרה. בינתיים ההורים של הרשעים האלה מחפשים אותם, נעלמו. עברו שעתיים, שלוש, מי שנפצע, מי שנהרג, איפה הם? נעלמו לגמרי. אמרו לו שהרב ככה דיבר, בער באה משלחת של הערבים לרב. אמרו לו, כבוד הרב, מה אתם רוצים? מה אתם רוצים? איפה הבנים שלנו? איפה הם? טוב, נפצעו בטח, איפה הם? אמר להם, הלכו לכל הרוחות. לרוחות. הלכו לרוחות. רבותיי ונעלמו. נעלמו! נגנזו לגמרי, התעדו. מעשה שהיה. ראו אותו איש מפי איש. מה זה כוח הצדיקים, רבותיי? מילה אחת! מילה אחת! הראינו השם חסדיך. רבותיי, עם ישראל, אם ידע לנצל את ה... אם בן צועק, אבא, תעזור לי! הוא לא יעזור לו. אבל אם הבן אותו בקשר כל הזמן... קשר כל הזמן, זה יעזור לו כל הזמן. ואתם מדבקים בשם אלוהיכם, חיים כולכם, היא רצון. זכות הרמב״ם, זכות ביעקב ובחצירה, ביר יעקב, יעמוד לנו. ולכל ישראל, נזכה לגאולה שלמה, השתא בעגלא בזמן קריב ונאמר אמן.